מוריי ורבותיי, שלום וברכה. השבת נקרא בעזרת השם פרשת עקב, פרשה מלאה ברכות. קדוש ברוך הוא מבטיח, ויבך וברך, וברך פרי בטניך, פרי אדמתך, דיכנך, תירושך ושריך, לוי בך עקר ועקרה, ברוך תהיה מכל העמים. ברכות לאין סוף. אבל משי מפליא, ראשי מרגיש. הפרשה מתחילה, אומרת, מתי אתם יכולים לזכות בברכות האלה? דווקא אם אתם שומעים את המשפטים ואת החוקים של הקדוש ברוך. אבל איך התורה דיברה? והיה עקב תשמעון. הראשי אומר, מה זה והיה עקב תשמעון? אנחנו ראינו בהרבה מקומות, והיה אם שמעו תשמעו בקולי, שמרתם וכולי וכולי. מה זה עקב? אז הראשי אומר, אם המשואות קלות שאדם דש בעכוון, תשמעון, אם האדם שם לב ונזהר במצוות, על המצוות שהן קלות בעינינו, אז באותו זמן הקדוש ברוך הוא מבטיח לנו כל הברכות. באמת צריכים להבין מה זאת אומרת, אם אדם נזהר, שומר על המצוות הקלות שבעיניו. דוד המלך כבר אומר את זה, עוון עקיבא יסובני, אומר, מה שחס ושלום יכול להיות נגדי, זה המצוות שאדם דש אותם בעקב. כי לפעמים אנשים מזלזלים, אומרים אם לא חשובים, אז לא שמים לב. בדרך כלל, אדם מתעניין בדברים הגדולים, בדברים חשובים, אבל דברים קלים, לא שם כל כך לב. אז דוד המלך אומר, אני צריך להיזהר בזה, ואם באמת אני אזהר גם בזה, כמעט יש הבטחה בעזרת השם שאין שום בעיה. זאת אומרת שאדם לא צריך להסתכל רק על המצוות שהן חשובות בעיניו, אלא אפילו המצוות שהוא מזלזל בהן וחושב אין להן ערך, הוא גם כן צריך להיזהר ולשמור אותם. האמת, רואים את זה מה שכתוב פרקי אבות. פרקי אבות אומר, היזהר במצווה קלה כבחמורה. אדם לא צריך לומר מצווה זו היא קלה, אני לא מתייחס אליה, אבל מצווה חמורה אני צריך ללמוד אותה, להבין אותה ולקיים אותה, אלא צריך לעשות את הכל. למה? כי אנחנו לא יודעים שכרן של המצוות. יכול להיות שמצווה קלה יש לה שכר גדול. דוגמה, ראינו בפרשה הקודמת עניין של כיבוד אב ואם, אתה אומר כבד אביך ואת אמך למען ירחון ימיך, ומצד שני מצוות שילוח הקן גם כן התורה מבטיחה אריכות ימים. מצוות כיבוד אב ואם זה לא דבר קל, והשכר שלו אריכות ימים. שילוח הקן דבר שלכאורה נראה קל, ויש גם כן אריכות ימים. אם כן, זה העניין לא תלוי בקלות של המצווה, אלא מה? אדם צריך לקיים כל המצוות, הקדוש ברוך הוא ביקש, אני עושה. ולכן אומרים האדם מצוות שהוא דש בעקיבה ונזהר בהם, אז הקדוש ברוך הוא ייתן לנו הכל. יש כאלה מסבירים פירוש אחר, אומרים, מתי מכירים אם הבן אדם הוא רציני או לא? אתה תראו, תבדוק אותו בפרטים הקטנים. אם אתה רואה שהוא נזהר בכל דבר, בכל פרט, זאת אומרת הוא בן אדם ישר. אבל אם בן אדם דברים שהם נראים לעין, הוא נזהר, שם לב, ומול האנשים הוא נראה אדם ישר, אבל בפרטי פרטים, בפרטיות שלו, אז הוא לא כל כך נזהר. לא, זה לא בסדר. וזה מה שראינו אצל אליעזר, כשאברהם אבינו שלח אותו לבחור אישה ליצחק. אשתו של יצחק היא תהיה אחת מהאימהות. מה הוא ביקש? אם אגיד לה, תני לי מים, ותיתן לי, וגם לגמליך אישה וכו' וכו'. הוא חיפש פרטים קטנים. מה זה? דבר על משהו אחר. יש כל מיני דברים שצריכים לחפש באישה טובה. למה דווקא הוא שם דגש בנקודות האלה? כי בן אדם שהוא נזהר בדברים הקטנים, הקלים, זאת אומרת, בוודאי שהוא נזהר גם כן בדברים החשובים. גם בעיני מצוות רבותיי, ופה נספר סיפור יפה מאוד, שאיך בן אדם לפעמים דרך דבר קטן, איך הוא יכול להגיע לשלבים מעולים גדולים מאוד.
מסופר על הרב פרדו, זכרונו לברכה. הוא היה, כמו כל הרבנים, מסתובב בכל העולם לאוסוף כסף בשביל הישיבות, בשביל הסמינרים, והוא הגיע לארצות הברית. הלך לכמה ידידים, לכמה נדיבי עם, וברוך השם, נתנו לו בעל יפה. אבל אמרו, תשמע, יש איזה עשיר גדול, אם תלך אליו, ואתה יכול להתאהב איתו, להיות חבר שלו, אז דע לך, הוא יכול לעזור לך, באמת אתה תצא ממנו, כמו שאומרים, ברכוש גדול. אבל מה? צריכים לדעת שהבן אדם הזה, הוא לא שומר תורה מצוות, לא מקיים בעוונות. אבל נפש יהודי, כל יהודי, יש לו, כמו שאומרים, נשמה טהורה, ניצוץ אצלו, שרק צריכים להדליק אותו. אז אמרים, למה לא? נלך, א', נדבר איתו, אולי נזכה לעשות זיכוי הרבים, וגם כן, אז אם אפשר לקבל ממנו משהו בשביל הסמינר, זה תהיה ברכה גדולה. בסדר גמור. הוא התקשר אליו, קבע איתו פגישה, מגיע לעסק שלו, רואה איזה עסק בלי עין הרע, מדהים. הוא שאל שם, אמר לו, תשמעו, יש לי פגישה עם הבוס בעל הבית, אמרו לו, כן, הוא נמצא קומה עשירית, דוגמה, משרד פלוני, תלך אליו ותראה אותו, דבר איתו. נכנס לשם, מגיע, רואה יהודי, נראה עליו שהוא בן אדם חשוב, יושבים, מדברים, אמרו, תשמע, אדוני, אני מגיע לפה כדי לאסוף כסף בשביל סמינר גדול, גדול שיש לי, ואני רוצה לזכות אותך לעזור. אמרו, תשמע, כבוד הרב, אני אמת, כשאני בעסקים, לא יכול לערבב דברים. אתה בא בשביל מצווה, אני מוכן לעזור, אבל לא פה. פה אתה רואה יש טלפונים, מזכירים פה ושם. אתה רוצה, תבוא אליי לבית. אני אתן לך את הכתובת, תבוא יום ראשון, אני פנוי, ונשב יחד, ונדבר, בעזרת השם, למה לא? בסדר גמור, הוא שמח מהזמנה שלו, יום ראשון, מגיע לכתובת, רק הוא מגיע ליד הבית שלו, הוא נדהם. מה זה ארמון? ארמון מלכים. נכנס, מה זה בית ענק, גינה גדולה, והוא רק נכנס, מסתכל, עין לא ראתה, בריחה יפה גדולה, מגיע לשמה, נכנס, אומר לשוער, אני יש לי פגישה עם אדון פלוני. אמרו, כן, אין בעיה, מקשר. אמרו, כן, כן, תבוא כבוד הרב שיבוא, אני יושב שמה במרפסת. הרב נכנס, הוציא אותו, יושב, שלום כבוד הרב, תשבו, מתחיל לדבר לו על העניינים שלו, על הסמינר וכו' וכו'. הנדיב התלהב ממנו, אמר, איזה כוח, בלי ענרע, איזה עבודה יפה. רק אם בתוך דיבורים, אשתו של הנדיב מגיעה, אבל הרב המסכן לא ידע איפה לשים את עצמו. כנראה הייתה בבריכה, ונכנסה, בתלבוש לא כל כך צנועה, הרב לא ידע מה לעשות, טוב, אסור להסתכל, צניעות. אז היא הבינה, מיד נכנסה, והתחילו לדבר, אמר לו, העשיר אמר לו, תשמע, אני באמת מתלהב מאוד מכבוד הרב, אני רוצה שהיום תשבו, תאכלו איתנו. אמר לו, מחילה, הרופא שלי לא מתיר לי לאכול כל מה שבא לי, אני צריך להיזהר בכמה דברים. האמת הכוונה שלו, מי זה הרופא שלו? הרמב״ם. הרמב״ם, אסור לאכול מחלות שהן אסורות, הוא לא רוצה, דע לך איזה השכחה, נזהר, במה לא נזהר. בסדר, אמרו לו, בעיה. הוא חתם לו על צ'ק, צ'ק יפה, אמרו, הנה זה בשביל הישיבה שלך, ונעמוד בקשר. הרב השאיר לו את כל הנתונים שלו, אמרו, תשמע, אם אתה בא לארץ, תבוא תסתכל על הסמינר, ועם כל עזרה שאתה צריך, בעזרת השם, נשתדל לעזור. הרב הלך, תוך 6 חודשים, הרב מקבל טלפון מהעשיר, שלום כבוד הרב, שלום שלום, מה שלומכם? אמר לו, אם כבוד הרב יכול להזמין לי זוג של תפילים. הרב שמח, אמר לו בשמחה, אמר לו, אני אזמין לך, אני אשלח לך לכתוב וכו' וכו'. הרב הזמין לו ושלח לו. אז השנה ש... הבא הלך כמו כרגיל, אבל הוא התקשר אליו ואמר לו, תשמע, אני צריך לומר לו, תשמע, אל תבוא לי למשרד, אני רוצה שתבוא לבית שלי ושם אני אדבר ואנחנו
לארגן את הכל. הרב אמר, הוא הולך שם לבית שלו עוד פעם, איזה בריחה, צניעות. יש לו ברירה? אין לו ברירה. מגיע לשם, נכנס, אומר לשוער, תשמע, אני יש לי פגישה עם בעל הבית. אמר לו, כן, כן, הוא הודיע לי, מתקשר אליו, ובעל הבית בא אליו, מחבק את הרב, שלום, שלום. הרב נדהם, לא הכיר אותו. הוא רואה בן אדם עם זקן, כיפה על הראש. אמר לו, אתה פלוני? אמר לו, כן, כן, אני פלוני. טוב, הרב לא רצה לדבר אותי. אמר לו, בוא תשב הרב, כוס קפה פה ושם. אבל אני אומר לו, עכשיו, אל תגידו, לא רופא ולא רופא. היום אתה אוכל איתנו. אמר לו, שמע, אחרי יש בעיות. אמר לו, אין בעיות, אתה היום. אמר לו, בסדר, בוא נשב. רק הם התחילו לדבר, ואשתו מגיעה. הרב כבר, הוא סובב את הראש, פחד. אבל הפעם, הוא ראה מישהי אחרת. אישה צנועה, עם כיסוי ראש, אליגנט. לא הבין. אמר לה, שלום. זו, אמר לו, זו אשתי. אשתך, אמר דיל בן, מה זה? אמר לו, שב, שב, שב. אז הרב אמר לו, תשמע, אני לפני אדבר על הישיבה, אני רוצה לדעת מה קרה אצלכם. אני רואה בעין הרע, יש שינוי גדול ביניכם. אני זוכר שהזמנת זוג תפילין לפני 6 חודשים, אבל מה קרה? מה אני רואה שיש מהפכה אצלכם בבית? אמר לו, כבוד הרב, אתם זוכרים פעם שעברה שבאתם אצלנו, אני נתתי לכם צ'ק, אבל אתם גם כן נתתם לי מתנה. אמר לו, כן, אני זוכר. אתם זוכרים את המתנה? אמר לו, כן, נתתי לכם נטלה, כלי כדי לטול ידיים. אמר לו, נכון. אמר לו, נו, למה אתם שואלים? אמר לו, הכלי הזה הוא הסיבה של הזקן. הוא הסיבה של הצניעות של אשתי עכשיו, והוא הסיבה של הסעודה שתאכל היום. אמר, אני לא מבין כלום. אמרנו, רב, כשנתתם לי את זה, אני לא יודעת מה מדובר, מה זה נטילת ידיים. אבל אנחנו בתור אנשים, ברוך השם, מבינים עניין. התחלנו לבדוק ולראות מה זה נטלה, מה זה נטילת ידיים, והתחלנו להתעניין. וראינו שיש דברים שאף פעם לא שמענו עליהם ולא חלמנו עליהם. על המקום, הלכנו לסמינר. יש ברוך השם, מארגנים סמינרים בכל מקום, ושם התחלנו להכיר את היהדות. וראינו את היופי של היהדות. ולכם אתם זוכרים, הזמנתי זוג של תפילין, זה מיד כשהתחלתי להתעניין. וטיפה, טיפה, טיפה, אתם רואים, ברוך השם, אני קובע עתים לתורה, ואשתי נזהרת מאוד על הצניעות, כשרות אצלנו, א', א', הכל. אמרו, הכל בזכות מה? בזכות הכלי שנתתם לי. ופה אומר הרב, אומר, תראו, תראה אדם שהוא מצווה קלה, נטילת, מה זה נטילת ידיים? מה זה? היום כולם מבינים מה זה נטילת ידיים. היגיינה, להיזהר, וירוס, חיידקים. פעם, מה זה נטילת ידיים? מה, כולנו נקיים, ברוך השם, אנחנו טמאים? אז אנחנו רואים, רבותיי, שדבר קטן, זה התחיל מנטילת ידיים. ולאט לאט מבינים שיש עניין של טומאה וטהרה אצל עם ישראל, צריכים זהירות, לא אוכלים, צריכים לאכול כמו בן אדם, לברך פה ושם, ברוך השם, בסוף, זכה להיות יהודי כשר וטוב. וזה מה שאומרת התורה. ועכב תשמעו, אם אתה נזהר בדבר הקלים, אתה תראה בעזרת השם, כל הברכות יחולו עליך, ובעזרת השם תצליח בכל ענייני היהדות. אמן, כן רצון. שבת, שלום ומבורך.